שלום לכם, כאן דקלה מור. ולידי יושב היום אמיר דרורי, שלום אמיר. היי דקלה, אהלן, שלום. אמיר דרורי הוא מנטור עסקי בחברת הרדוף ליווי עסקי, שמלווה בעלי עסקים אישיים, והוא גם מתכנן פיננסי לבעלי עסקים עמידים. הגדרתי את זה נכון? נסלח לך, זה בסדר. נסלח לי? אז תסביר במה לא דייקתי, בבקשה. יש לי שני כובעים. כובע אחד שאני מדריך אנשים בהרדוף ליווי עסקי, בעלי עסקים פרטיים. כן. והכובע השני, אני עוזר לבעלי הון רב, אנשים ממיליון דולר ומעלה, לנהל נכון את הכסף שלהם. אז אתה עוזר לבעלי עסקים האישיים להגיע להיות קליינטים שלך בכובע השני שלך? אני עוזר להם, הדרך היא ארוכה. לכן אני מעדיף בתחום של ההשקעות לקחת את אלה המוכנים. המוכנים. אבל בכל זאת, הכיוון הוא באמת להגיע ולגדול ולהרוויח מספיק כסף, כן. כדי שיהיה לנו מה להשקיע. כן. אז היום אנחנו מדברים על איך בעלי עסקים אישיים יכולים לעזור לעצמם. סליחה, הדס, הקלטה עובדת פה? עובדת, בסדר. סליחה. איך בעלי עסקים אישיים יכולים לעזור לעצמם להשקיע בתבונה כדי שבגיל פרישה או מתי שהם יזדקקו להכנסות שלא יוכלו כבר לעבוד, שיהיה להם מספיק כסף. נכון? זה הנושא שלנו היום. זה הנושא, כן, מדויק. בסדר גמור. אז בוא נדבר קודם, מה בעלי עסקים אישיים לא יודעים בכלל שהם צריכים לדעת? רוב בעלי עסקים לא יודעים לנהל את העסק. לנהל את העסק קודם כל. שלהם. כי לא לומדים את זה בבית ספר, וגם בתואר שני במנהל עסקים באוניברסיטת תל אביב, או הבין תחומי, או ירושלים, אוניברסיטאות המובילות, וגם בשאר. אם מישהו לומד מנהל עסקים, זה עדיין לא אומר שהוא יודע לנהל עסק. הוא יודע להיות בורג חשוב במכונה גדולה, בתאגיד. שזה אבל... די עצוב. הם לא, למדת לא, מנהל לא. עסקים ואין לך מושג בלנהל עסק. כי לא לומדים לנהל עסק. לומדים לנהל תחומים בתוך עסק גדול, בחלק מתאגיד. Okay. אבל שבעל עסק לדוגמה, השקיע 4 שנים בלימודים שלו, למשל דיקור, או איזשהו מטפל, או מעביר סדנאות כאלה או אחרות, הוא למד 4 שנים את המקצוע, יש לו מקצוע טוב, אבל הוא לא יודע איך לשווק ואיך לגרום לכך שאנשים יבואו אליו, ולא סתם אנשים, אלא אנשים טובים, שמעריכים את מה שהוא עושה, ומוכנים לשלם סכום נכבד שיפצה אותו על ההשקעה של 4 שנים שהוא למד, או על 10 שנות ניסיון שהוא צבר. אז אם אני אתרגם את מה שאתה אומר למילים של פשוטי העם, לא מלמדים אותו להרוויח ממה שהוא למד. לא מלמדים אותו להרוויח ממה שהוא למד. זאת אומרת, אם אני רוצה להפריד ולדייק, רובנו בעלי עיסוק. לא בעלי עסק, בעל עיסוק זה מישהו שהוא שכיר של עצמו. זאת okay. אומרת, הוא עובד בעסק והוא לא בעל עסק. בעל עסק, המונח בעל עסק זה מישהו שיכול למכור משהו. לדוגמה, יש לי את המשקפיים האלה, הם בבעלותי, אני יכול למכור, את יכולה לקנות או לא, אני יכול למכור אותם באיזשהו מחיר, יש לזה ערך. עסק שאי אפשר למכור אותו, אין לו ערך. ולכן בעל העסק, הוא לא יכול למכור את עצמו. את עצמו הוא יכול למכור בתור שכיר. למשל, אם אני מטפל, ומישהו רוצה לקנות את העסק שלי, אין לו מה לקנות, הוא צריך לקנות אותי. זאת אומרת, אני הופך להיות שכיר. אז אתה מלמד בעלי עיסוקים להפוך את העסק שלהם לעסקים שניתנים למימוש כספי. שהם יהיו שווים משהו. שיהיו שווים. ושלא יהיו תלויים בבעל העסק עצמו. כן. שלא יהיו תלויים, וש... עכשיו, זה לא מיום, זה לא לוקח שנה או חודש, זה תהליך. כי, סליחה שאני קוטעת אותך, העסקים האישיים הרי מבוססים על בעל העסק, אז מה שאתה אומר פה זה שינוי קונספט. נכון, זה מבוסס. ב-180 מעלות. זה מבוסס על עצמו, העסק מבוסס על עצמו, הוא עושה את הכל. מה זה על עצמו, על בעל העסק? על בעל העסק, כן. הוא עדיין הוא לא בעל העסק, הוא בעל העיסוק של עצמו. בעל העיסוק. אבל אם הוא יתפתח וייתן ערך ללקוחות, וידע איזה לקוחות שמתאימים עבורו, לאט לאט יגיעו לו יותר לקוחות, ולאט לאט הוא יוכל להחזיק עובדים בעסק שלו, ואז הוא יוכל יהיה למכור את העסק, הוא יוכל להיות בעל עסק. כי זה אומר... שהוא יחזיק עובדים, יהיה לו פקידת קבלה, ויהיה לו מקום שלו, ויהיה לו 2 מטפלים שיטפלו בשיטה שהוא הכשיר אותם, יהיה לו מאגר לקוחות, והוא ינהל את זה. זה מחייב בעלי...
עסקים או בעלי עיסוקים, כמו שאתה אומר, לגדול במחשבה שלהם. יש בעלי עסקים, עיסוקים, שלא רוצים לגדול, הם לא כולם נכנסו. כולם רוצים לגדול, לא פגשתי באמת? אף אחד שלא רוצה לגדול. למה אני צריכה את הכאב ראש הזה של להעסיק עובדים, להתעסק עם מס הכנסה? זה לא כאב ראש, יותר כאב ראש זה שאני לא גומר את החודש, ויותר כאב ראש שאחרים מצליחים ואני לא, ויותר כאב ראש שאני מרגיש תקוע ואני שנתיים באותו מקום ולא מתקדם, והסביבה לוחצת, והמשפחה אומרת, בשביל מה למדת 4 שנים? ולהרוויח 5,000 שקל. אז אתה אומר, כל בעל עסק, בעל עיסוק, הוא בטוח שהוא רוצה לגדול? הטבע שלנו זה לגדול. הטבע של כולנו זה להתפתח ולגדול. אין מישהו... כי זאת הדרך היחידה שאנחנו נוכל להרוויח כסף. העסק שלנו, אתה אומר? נכון. כי אם העסק תלוי רק בנו, מה יכול לגעות אם העסק תלוי רק בי? אני לא רוצה לגדול, אני רוצה שהעסק שלי יהיה תלוי רק בי. מה הרע בזה? הזמן שלך מוגבל. כן. נניח, ואת לא יכולה למנף את הזמן עבורך. זאת אומרת, אם את כל הזמן עובדת בעסק, אז אין לך פנאי לחופשות, אין לך פנאי למשפחה, אין לך פנאי לילדים. ואם אני לוקחת חופשה, אז למעשה אני מצידה הכנסות. אז אין לך בזמן הזה, ושכיר נניח שמגיעים לו 25 ימי חופשה בשנה, או 20, שזה חודש, עצמאי לא לוקח חופש. רוב העצמאים לא לוקחים חופש, כי הם לא יכולים לעשות את עצמם. רוב העצמאים עובדים עד מאוחר בלילה, עושים את החשבונות. אתם מכירים את זה? עושים חשבונות בלילה, אין להם זמן. כי זה רק את זה ורק את זה ורק את זה, ופתאום נגמר הזמן, ופתאום הילד בן 18 והם לא מכירים אותו. תראי איך הוא גדל, לא שמתי לב. נכון, היית עסוק בעסק. אז החוויית חיים שלנו היא לא רק העסק שיפרנס אותנו, אלא גם החיים האחרים. ועסק טוב זה עסק שמאפשר לך לעבוד את השעות שקבעת, נגיד 7-9 שעות ביממה, כן. ועוד 7-8 שעות להיות עם המשפחה, להיות עם התחביבים שלך. להתפנות לדברים שאני רוצה. לעשות את זה לעשות את החיים, לחיות את החיים שלך. אז תן לי רגע דוגמה. נגיד שאני... יש עוד סכנה אחת אחר כך, שמסיימים לעבוד לגבי הפנסיה. אוקיי. שיש פה בעיה, אנחנו נמצאים במצב של... מעין צונאמי כזה שאנשים לא מבחינים, אבל אפשר להרחיב פה? כן, כן. אני רק רוצה לעשות סדר. אנחנו דיברנו על הדברים שבעלי עסקים לא יודעים, אז אמרת קודם כל הם לא יודעים לנהל את העסק שלהם ולעשות ממנו משהו שאפשר למכור אותו, לעשות ממנו במקום עיסוק, עסק, נכון? כן, נכון. ואני רציתי פה איזושהי דוגמה קטנה, לא חייב להרחיב על זה, אבל ממש ככה כדי לעשות שכל לאנשים. נגיד שאני מעצבת תכשיטים, הכישרון שלי זה בידיים שלי, בראש שלי, בדמיון שלי. איך אני מזה יכולה לעשות מה שאתה קורא עסק שאפשר למכור אותו? באמת, העסק הוא לא בנוי אליי. אז מה התפקיד של בעל העסק? כן. לא של, הבן אדם שמכין את התכשיטים בעצמו. כן. מה התפקיד של בעל העסק? כן. 80% מהזמן צריך להיות רצוי ומומלץ לשווק את העסק. לעסוק בשיווק. לעסוק בתכנון, תכנון הזמן שלו, לעסוק בתכנון העסק, איך העסק מתפתח עוד שנה, עוד שנתיים, לאן הוא הולך. זאת אומרת, היום לא להקדיש זמן לעשייה הפיזית, אלא קודם כל לעשות את החשיבה קדימה על איך העסק הולך. כן, פגשתי המון בעליהם, מאות בעלי עסקים, וראיתי למשל סטודיו לגרפיקה, כן. שהמחיר של הגרפיקאית שהיא לוקחת נניח 200-250 שקל לשעת עבודה של גרפיקה, זה מה שמקובל היום בשוק. כן. אבל מצד שני היא עושה חלק מהעבודות שלה, זה להכין חשבוניות ללקוחות ולעשות מעקב ולראות ולהוציא הצעות מחיר ודברים אדמיניסטרטיביים בעסק. כן. ולא, דברים אדמיניסטרטיביים אפשר לקחת עזרה חלקית, תלוי בגודל העסק, ולשלם 30 שקלים לשעה למישהו או מישהי שתעזור לך. כשדי שאת תפני את הזמן, אז אם הזמן שלך שווה מעל 200 שקל, אז שווה לך לשלם 30 שקל בשביל שמישהו יעשה את האדמיניסטרציה. כן. ולפנות את הזמן. זה דוגמה לחישוב, למחשבה הכי פשוטה שקיימת בשמונה שעות שהחלטת לעבוד, לא לעבוד משהו שהוא פחות מהערך שעה שלך. אוקיי, אז זה... לדוגמה. כן. דוגמה שנייה, כן. זה המילה לא.
לוותר על לקוחות שהם לא מתאימים. למשל, אם אני גרפיקאי ולוקח סכום גבוה לשעה, לא מתאים לי לעצב כרטיסי ביקור ולא להרוויח על זה כלום. או לא מתאים לי לעצב את זה פלייר הכי פשוט. מתאים לי לעבוד עם חברות שמעריכות את הערך שלי ומוכנות לשלם לי אפילו 400 שקל לשעה. אבל אולי דרך הכרטיסי ביקור אני אקבל את העבודות העיקרות? לא, דרך השיווק. שתמצאי ישר את הלקוחות שמוכנים לתת לך את הסכום הגבוה ואת הערך שמגיע לך, דרכם תגיעי ללקוחות. וזה לא הרעיון להתחיל מלקוחות שלא תורמים לך לעסק, כרטיסי ביקור ופליירים, הדבר כאילו הכי פשוט בעיצוב, ולהתרכז בקטלוגים יוקרה של תכשיטים למשל. כן. אוקיי, אז אמרנו שבעלי עסקים דבר ראשון לא יודעים איך להפוך את העיסוק שלהם לעסק שאפשר לממש אותו אחר כך מבחינה כספית. מה עוד בעלי עסקים לא יודעים על, בנושא שקשור לשמירת עתידם הכלכלי? הדבר הקשה ביותר לבעל עסק, מפאת המחסור בכסף, בהכנסות, עושים הרבה דברים. עושים גם וגם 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 וגם. דוגמה התכשיטנית. מבחינה מקצועית, אתה מבחינה מכיר? מקצועית. אוקיי. היא יודעת לעצב שרשראות מזהב, מכסף, מחרוזות, עדיים, עגילים. היא יודעת לעשות המון דברים בעיסוק שלה. כן. במקום להתרכז בדבר אחד ולהיות בדבר הזה הכי טובה בארץ, הכי מפורסמת בארץ, ועליו לקבל את הערך הכי גבוה. זאת אומרת, למכור את זה. את השעת עבודה שלה במחיר מאוד יקר. אז אנשים עושים גם וגם וגם, למשל מטפלים שלמדו הרבה שיטות טיפול, מטפלים כללי באופן כללי בבן אדם שסובל מכאבים, במקום מטפל שמתרכז במיגרנות. זהו, הוא מומחה במיגרנות. השני מומחה בכאבי גב. למרות שהוא יודע הרבה דברים. הוא יודע המון דברים. אבל הוא צריך מבחינה שיווקית להגדיר את עצמו כמומחה למיגרנות, אתה אומר. מומחה למיגרנות, ואז יבואו אליו אנשים שיש להם מיגרנות, וכמובן מי שיש לו מיגרנה מוכן לשלם סכומים יותר גבוהים למומחה למיגרנות. הוא יחפש את המומחה למיגרנות. הוא יחפש את המומחה. המומחה זה אחד שכותב כתבות, ועושה סרטונים ביוטיוב, ומתראיין, ועושה הרצאות, רק בנושא של מיגרנות. כן. זה אני קורא לזה ראש חץ. חץ לא יכול לחדור למטרה, החץ הוא ארוך. כן. נכון? כן. אבל הראש שלו ממש צר, והמקצוע שלנו צריך להיות חד, כמו הראש חץ. האורך של החץ עוזר למעוף שלו ועוזר למתיחה ונותן לו את האנרגיה, אבל החדירה, אז אני משווה את האורך של החץ למה שלמדנו. כל מה שלמדנו מתרכז בנקודה אחת, ואנחנו עוזרים לאנשים בתחום המיגרנות, כאבי גב או אתה יודע, זה נקודה, דברים אחרים. זה נקודה כל כך חשובה, אבל אני שמתי לב שבעלי עסקים קשה להם מאוד לראות את זה על עצמם. על אחרים הם יכולים להגיד, רגע, מה זה נקרא שהוא מטפל גם בזה וגם בזה וגם בזה? אתה צריך להתמקד. אבל על עצמם קשה להם לעשות את זה. אומרים, מה זאת אומרת? אני חוסך מהעולם את הידע הגדול שלי, גם בטיפול בשיטה הסינית וגם בטיפול אני יודעת מה, פלדנגרייז, יש בעיה לכל אחד על עצמו, זה נכון? זה נכון, תמיד אנחנו רואים אצל אחרים ויותר קל להעיר לאחרים ושזה מגיע אלינו ואיך יודעים שאת באמת ויתרת? איך יודעים? שאם מישהו בא אליך לטפל בכאבי גב, את אומרת לו סליחה, אני והוא מוכן לשלם לך 300 שקל לשעה טיפול, את אומרת לו סליחה, אני מטפלת רק בכאבי ראש, אני יכולה להפנות אותך לידיד שלי, עמית שלי, ואז הכוח של הוויתור על אותו לקוח, את צוחקת כי זה... אני צוחקת, נכון. 99% הם אומרים, תבוא, הנה יש לי שעה זמן, ואני אטפל בך. 99.9. אז מה לעשות? אז השעה הזאת, כאילו הפסדתי את הלקוח הזה של כאבי הגב, מה אני עושה בשעה הזאת? מה אני עושה? אני מחפש לקוחות עם מיגרנות. של מיגרנות, כן. זה השעה ששווה לי לכתוב מאמר, להסתכל בעולם מה עושים, להעמיק את הידע המקצועי שלי, ולראות איך אני עושה שיתופי פעולה, ומגיע לאנשים, זה שעה של למשל להרים טלפון לקופת חולים, או למרפאה, או לראשים, לרופאים שמתאימים לכאבי ראש, ולהציע להם שיתופי פעולה. כן. והשעה הזאת שווה אלפי מונים מ-300 שקל שהייתי מקבל באותו טיפול. אז הוויתור הרגעי, ושמפנה לנו את הזמן, ובזמן הזה אנחנו עוסקים בעצם בדברים החשובים ביותר, שזה
קידום העסק שלנו. כן. יצירת קשרים נוספים. בדרך כלל אנחנו מבלים את השעה הזאת בלהתאבל על הלקוח שגירשנו, אבל אתה אומר לא. לעשות את זה במודע, מתוך ידיעה, כן. שזה מה שמקצע אותנו. כן. זה מהפך חשיבתי. ממש מהפך חשיבתי. תחשיבי בהיגיון שזה הדבר הנכון ביותר. למשל, רוב בעלי עסקים אין להם תוכנית עסקית. כן. אין להם יומן שכתוב ביומן, למשל, זמן תכנון עסקי פעם בשבוע, לשבת שעתיים ולתכנן לאן העסק שלי הולך. זמן לאן... חשיבה, אתה אומר. זמן חשיבה. כן. זמן לקרוא ספר על שיווק, זמן להשתתף בהרצאה. עוד דבר שחשוב מאוד לבעלי עסקים זה קיצור התהליכים. איך מקצרים תהליכים? כן. למשל, אם את רוצה לקנות רכב, את לא הולכת להמציא את הגלגל, את לא הולכת להמציא את המנוע, מישהו המציא את זה פעם וזה התפתח, והיום יש רכבים מוכנים. כן. אז את קונה את הרכב על המצאות של אחרים. בשיווק, את לא צריכה להמציא את הגלגל, את הדברים ש... איך לשווק. איך לשווק או מה לעשות. יש אנשים, יש קורסים, יש בתי ספר, יש ספרים, יש מדריכים. את משלמת להם עבור הידע שהם צברו, בדיוק כמו שאת צברת ידע בטיפול באנשים, ואנשים משלמים לך את הידע עבור המגרנות, בדוגמה שלנו. כן. אז את משלמת לאחרים ומקבלת את הידע של השיווק, איך לשווק, ותוך כמה חודשים פתאום את הופכת להיות בן אדם אחר, הופכת במחשבה. במחשבה וגם מבחינת העסק. מתחילה ליישם, ואנשים שאני מדריך אותם, בוא נגיד תוך שבוע, שבועיים, כבר אומרים לי, בהצעת מחיר כתבתי ככה והתפלטתי שזה עובד. אז יש דברים שזה עובד צ'יק צ'אק. אוקיי. וצריך לשלם ליועצים. אז אתה מייחס את כל זה לדבר הראשון שאמרנו שבעל עסק צריך ללמוד איך לנהל את העסק שלו. נכון. ולהתכוונן על המטרה של להפוך את העסק למשהו שניתן למכור אותו, למרות שאולי הוא לא ימכור אותו. בעתיד, תוך 5 שנים, 10 שנים, יכול להיות שהוא לא ימכור אותו כלום, אבל הוא ידע שיש לו ערך, הוא יצר ערך. כן. כל עוד הוא עובד כמו שכיר, שכיר לא יוצר ערך. כל עוד העסק תלוי אך ורק בו. אך ורק בו. ברגע שהוא קורא לו משהו, אז העסק כבר לא שווה שום דבר. כן. אוקיי. אז בוא נדבר עכשיו עוד פעם על הנושא של להבטיח את העתיד הכלכלי. השיטה הזאת נכונה לגבי כולם, ליצור ערך בעסק שלך וללמוד איך לעשות את זה? נכונה לגבי כולם. המיעוט הכי מופלא בישראל, הכי... איך אני אגיד, מסכן במרכאות בישראל, זה עצמאים. מסכן? למה? כי אנשים עובדים עד גיל 60-65, כבר אין להם כוח לעבוד, או שהתחום שלהם משתנה ונכנסים צעירים שלמדו את המקצוע החדש, כי העולם מתקדם במהירות. מבחינה טכנולוגית? ואז הם נכנסים למין, מבחינה טכנולוגית, רעיונות, כל העולם משתנה, ואז הם נכנסים למין מדבר כזה, של 20-30 שנה, היום החיים מתארכים. פעם, לפני 100 שנה, הגיל הממוצע, תוחלת חיים ממוצעת, הייתה פחות מ-60. פחות מ-60? רק 100 שנה? רק, היום ברוסיה זה פחות מ-60. ואנחנו מדברים היום על כמה בארץ? והיום בישראל זה מעל 80. 79 לגברים ו-83 לנשים. באמת? אני שמעתי לאחרונה על 77, אתה אומר שזה יותר. לא, זה אפילו הרבה יותר. יש סטטיסטיקה הרבה יותר, כן. זאת אומרת שאנחנו... בישראל יש נתון מדהים, 2,700 אנשים מעל גיל 100. 2,700? 2,700 אנשים שחיים, שהגיל שלהם מעל גיל 100. לא יאומן. כן. המשמעות של זה שאנחנו צריכים הרבה יותר כסף. יפה, כל... לזמן הפרישה. כדי שהילדים יצטרכו לתמוך בנו? הילדים לא תומכים, הם צריכים לשלם חוגים לילדים שלהם, לנכדים, אליהם יש את הצרות שלהם, משכנתה שלהם, לא משלמים, ואם אנחנו לא נדאג לעצמנו למזון, לכלכלה, להחזיק מכונית בתקופה הזאת, נניח שאנחנו גרים בדירה שכבר סיימנו את המשכנתה שלה בגיל כזה, אז הממשלה דואגת בסכום של 3,000 שקל לזוג, זה ביטוח לאומי. זה כאילו, זה הבסיס שממנו מתחילים לספור. זה מספיק לחשבון חשמל. ואם מישהו, כן, ואם מישהו חי ברמה של 15,000 שקל, נניח 2 משכורות או 20,000 שקל בנטו ההכנסה, פתאום אין לו את זה. עכשיו, צריך הרבה כסף בשביל לייצר הכנסה של 20,000 שקל בחודש. כן. הרבה מיליונים.
כמה מיליונים צריך בשביל לייצר הכנסה כזאת? לצבור בצד. לצבור בצד. וכולם אומרים, אין לי כסף, אני בקושי סוגר את החודש, ומה פתאום עכשיו אני אתחיל לחסוך? ומה פתאום אני אוותר על החיים שלי לעומת החיים הבאים? כי אולי מחר אני אפול באמצע רחוב, כן? כי אולי זה, אבל מסתבר שרוב האנשים ממשיכים לחיות. כן. ורק בודדים בודדים קורה להם משהו. והם מגיעים לגיל הזה מהר מאוד, תסתכלו, תשאלו את ההורים, תשאלו את סבא וסבתא, זה עובר מהר מאוד, תסתכלו עצמי, כל אחד שיסתכל לעצמו מתי היה בתיכון פעם אחרונה וכמה זמן מהר. רק אתמול. רק אתמול, כן. היה בצבא, בתיכון, והזמן רץ והמשאבים נגמרים, כן. והבשורה בזה שהחיים מתארכים היא מצד אחד טובה, ומצד שני צריך לממן אותם. לממן. אז יש עמים שאצלם המסורת אומרת שהילדים תומכים בהורים. שזה, אתה יודע, בגיל מסוים זה התחיל למצוא חן בעיניי מאוד, אבל כנראה שזה לא יעבוד אצלנו. האמת שלא שמעתי על מסורת כזאת. באוזבקיסטן. באוזבקיסטן, אוקיי. טוב, לא הייתי רוצה לחיות ברמת חיים שהם חיים שלנו. גם נכון. אז בלי זה, להעליב אף אחד, אבל את ראית בטח. כן, כן. תיאלת. אז... בעיה, אז למה צריך עסק רווחי? מכמה סיבות. אחד, סיבה ראשונה, שנוכל לחסוך יותר כל חודש. אוקיי? סיבה שנייה, שהוא יהיה שווה ובבוא יום מן הימים נוכל למכור אותו. אבל זה טריוויאלי, כולנו רוצים עסק רווחי, רק אנחנו לא רוצים לעשות שום דבר בעניין הזה. אבל לא עושים את זה. לא עושים את זה. רוצים, יש הבדל בין רצון לבין עשייה. אז אתה אומר, הדרך להשיג מספיק כסף כדי שיהיה לנו להתפרנס עד גיל 100 פלוס, זה היום לייצר עסק רווחי, ואתה אומר, כולנו רוצים רווחים, אבל אף אחד מאיתנו, לא אף אחד, הרבה מאיתנו לא עושים את הצעדים כדי להגיע לעסק רווחי, כי חושבים שאנחנו יכולים להרוויח מעמל כפיים, לעשות את העבודה בעצמנו, שהעסק יהיה תלוי בנו, ולקבל הרבה לקוחות. אבל אתה אומר שזה לא עובד ככה. אני אומר שכל דבר חשוב בחיים צריך ללמוד מבעל ניסיון. יש הרבה אנשים שבמשבר זוגיות, אני יודע, בתל אביב 40% מתגרשים ועושים משפחות וילדים. נכון? צריך ללמוד לחיות ביחד. צריך ללמוד את זה. אולי בסיבוב שני יודעים יותר טוב, אבל צריך ללמוד. יש הרבה דברים חשובים בחיים מעבר לתעודת בגרות שצריך ללמוד. אז אחד הדברים זה איך להתנהל נכון עם כסף. גם בתור משפחה שכירה וגם בתור עצמאי, יותר זה יותר קריטי לעצמאי, צריך ללמוד איך, מה הנוסחה של הכסף, איך זה עובד. אוקיי. איך זה עובד עלינו בתור אנשים. תפרט לי את המשפט הזה, מה זה נקרא, מה הנוסחה של הכסף? הכסף זה חומר גלם. כן. הרצונות שלנו הם אינסופיים. תמיד אנחנו רוצים יותר ממה שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו. נכון. נכון, ואיך את יודעת את זה? לפי האוברדרפטים בבנק של הרבה אנשים? אוברדרפטים, משכנתה, ליסינג, הלוואות, תשלומים בכרטיס אשראי, כל הדברים שאנחנו דוחים, את התשלומים שאנחנו דוחים לעתיד, לוקחים הלוואות, לוקחים כסף מהעתיד וצורכים אותו היום. כן. זה אומר שאנחנו חיים, שהרצונות שלנו ומה שאנחנו מוכנים להשקיע ולקיים את הרצונות שלנו הוא הרבה יותר ממה שיש לנו. היום, נכון. היום. נכון. אוקיי, זה הוכחה הכי... הכי טריוויאלית ש... כן. שיש. אז אם יש לנו כאלה רצונות והם לא נגמרים אף פעם, אז אנחנו צריכים לדעת איפה לשים את הגבול. מה אנחנו שווים, מה אנחנו יכולים באמת להוציא. וכתבו על זה הרבה ספרים. אחד הספרים שהכי מעניין זה מיליונר נקסט דור. עשו סקר. אם אנחנו רוצים להיות עשירים, בוא נלמד איך העשירים התעשרו. כן. אז עשו סקר בארצות הברית, למעלה מ-2,000 מיליונרים, ראינו למעלה מ-2,000 מיליונרים. כן. מה גרם להם להיות מיליונרים? עכשיו, הם כולם אנשים רגילים, כאילו לא שמשהו מיוחד, מוכשרים באופן יוצא דופן. והסיבה שהפכה אותם למיליונרים, כמה סיבות, אבל הסיבה המרכזית שהפכה אותם למיליונרים, שהם תמיד חיו ברמה נמוכה יותר ממה שהם יכלו לאפשר לעצמם לעשות. שזה, הרבה אנשים לא עושים את זה כמו שאמרנו, לדוגמה, לדוגמה, אנשים שיש להם עסק מצליח ויכולים בארצות הברית, מכונית אירופאית, נגיד BMW מרצדס, נחשבת מכונית יוקרתית, אבל הם
המשיכו לנסוע בהונדה או במכונית יפנית שנחשבת פחות בארצות הברית. והשכנים על ידם שאין להם גרוש קנו רכב יקר. וכשהם הרוויחו כסף, אז הם לא שינו את מקום המגורים שלהם, למשל, עברו להרצליה פיתוח או לסביון, בגלל שיש להם כסף. הם נשארו לגור באותה שכונה. אז יש כאלה שאומרים שהם קמצנים, לא? הם קמצנים, לא, כן, בסדר. אלה שאין להם, אומרים על אלה שיש להם שהם קמצנים. בדיוק. אוקיי? אז ככה, הם לא קמצנים. נכון. הם חושבים נכון איך לשמור, על איך להגן על הכסף שלהם, איך להגן על הרכוש שלהם. כן. וחלק מההגנות זה לא... חלק מההגנות זה הגנות נגד הרצונות שלנו, כן? כי הרצונות, כן. אמרנו שהם בלתי מוגבלים. כל אחד היה רוצה מטוס פרטי ויאכטה. נכון. נכון. אז אלה האנשים, 90% מהמיליונרים בארצות הברית, רק 4% מהמיליונרים בארצות הברית, ירשו כסף, ירשו עסקים או משהו או סגנון כזה. רוב האנשים עשו בדור אחד את כל הכסף. וההגדרה של מיליונר זה מישהו שסך הכל הנכסים שלו שווים מעל מיליון דולר. זאת אומרת, בית, אוטו, בניכוי המשכנתא, בניכוי ההלוואות והחובות. אז זה לא כל כך הרבה. יש כאלה 3.5% מהאוכלוסייה בארצות הברית. כן. 3.5% הם אנשים שיש להם מיליון דולר ומעלה. ואתה אומר שהם את המיליון דולר האלה של הנכסים וכל זה צברו על ידי זה שהם לא קפצו מעל הפופיק. שהם לא קפצו מעל הפופיק, הם חיו וחסכו, והרעיון של החיסכון לפחות 10% מההכנסות שלך. זאת אומרת, מי שמרוויח 10,000 שקל, שישתמש רק ב-9,000. מי שמרוויח 20, ב-18. זאת אומרת, תמיד 10% לשים בצד בחיסכון. אז נגיד שאני מרוויחה 10,000 שקל, אבל ההוצאות שלי היום זה 15,000 שקל. אתה אומר שמשהו פה לא בסדר? ההוצאות שלך הן בסדר. אם הייתה לך הכנסה של 25. כן. אז צריך לרסן את ה... לבנות חומות מגן סביב הרצונות של עצמנו. ללכת לעשות תכנון פיננסי לעצמנו, זה מה שאתה אומר. גם תכנון פיננסי, גם לתכנן את הקניות, לקנות פחות מותגים, פחות מה יגידו השכנים, פחות מה יראו, פחות מה שחשוב לעצמנו. נשמע טריוויאלי, אבל זה ממש לא טריוויאלי. נשמע טריוויאלי, אבל רגשית, כל הדברים האלה שאני אומר, שדיברתי על לוותר על הכוח שלא מתאים, להחליף את הזמן היקר שלי בזמן זול של מישהי שתעזור לי באדמיניסטרציה של העסק. כל הדברים האלה הם דברים מאוד הגיוניים, ואנחנו צריכים לרתום את הרגש להיגיון ולא ההפך. ברגע שנרתום את הרגש להיגיון, נוכל לבצע את הדברים האלה ולעשות אותם. אוקיי, אז זה מחייב מבעלי העסקים, בעלי העיסוקים, אתה אומר, ממש לעשות שינוי מחשבתי. עכשיו, עושים את השינוי המחשבתי הזה, מתחילים אותו אולי משיחה כזאת כמו שלנו, אבל הכוונה פה זה להמשיך הלאה למדרגה הבאה וממש ללמוד את העניין. כן, ללמוד מה לעשות. צריך שני דברים ללמוד וצריך ליווי. דוגמה לליווי, לכל מנכ״ל של חברה גדולה או חברה בינונית יש דירקטוריון. כן. מה זה הדירקטוריון? זה חבר יועצים שהמנכ״ל נתקל באיזה בעיה או נתקל באיזה דילמה עסקית או באיזה חשיבה או במתחרה חזק, הוא מתייעץ עם אנשים חכמים שהם הדירקטוריון שלו. טוב, אני באה מתחום החברות הממשלתיות, אז תרשה לי להגיד שיש יוצאי דופן במה שאתה אומר. בסדר, שם אולי המשרות האלה זה משרות כיבוד, משרות פוליטיקה. משרות פוליטיות, נכון. בסדר, אז בגלל זה אולי גם ככה נראה המשק הממשלתי. בגלל זה יש להם שם כזה לא טוב. כן, כן, אבל בחברות ציבוריות כן. שיש אנשים בעלי משקל, שאנשים שיודעים, זה דירקטוריון, זה תמיד... תמיד את צריכה לעזר, אין כוכב. כל הכוכבים הם אלה שידעו לאסוף את היועצים הכי טובים. אז אתה אומר עכשיו לבעלי העסקים האישיים, תסתכלו מסביב, כל החברות הגדולות, המנכ״ל לא נמצא לבד, יש מסביבו חבורה של יועצים שתומכת בו בכל ההחלטות שהוא צריך לעשות. תומכת, עוזרת. מכוונת. מכוונת. מנתב את הקשרים שלהם לטובת העסק. אז זה לא שהם כוכבים, הם פשוט נעזרים באנשים. הם הדמות שנמצאת בראש הפירמידה. אבל ככל ש... ואני מכיר הרבה מנכ״לים של חברות גדולות, הם יודעים להשתמש ביועצים הטובים ביותר, לבחור את היועצים, הם יודעים להעלות את הדילמות הנכונות. כי היועץ הטוב יכול לכוון אותך
כמה שהוא יעלה לך, אז ההיצע הטובה שהוא ייתן לך, תתן לך להפיק פי כמה וכמה מכמה שהוא עלה. דוגמה הכי פשוטה, כן. דוגמה הכי פשוטה. יש בישראל דבר שנקרא סניגוריה ציבורית. כן. שאנשים שנשמים בעבירות כאלה או אחרות, והכיס לא מאפשר להם לזכור עורך דין מהשורה הראשונה. כן. אז הם נעזרים בסניגוריה הציבורית. כן. עכשיו, המחקרים הוכיחו שככל שמשלמים יותר לעורך דין, יותר ותיק, יותר ניסיון, הסיכוי לקבל עונש חמור יותר, הוא יורד. זאת אומרת, ככל שאת משלמת יותר לאיזה עורך דין שיש לו קשרים, מכיר את השופטים, מכיר את החוקים, בא ניסיון, התוצאה תהיה יותר לטובתך. השקעה מניבה תוצאות. תמיד זה ככה, אז צריך לעזר, צריך לא להתבייש. דיברנו על המילה לא, להגיד אני לא יודע. אם אני לא יודע ואני רוצה, לדוגמה, אני לא יודע איך להגיע לכתובת מסוימת, אז אני שואל אנשים, לא להתבייש. אבל מה, אני לא יודעת לנהל את העסק שלי? זה נכון, לוותר על הרבה אגו של בעל העסק. את לא, אם למדת, אז את יודעת. אבל אם למדת דיקור, אז את יודעת דיקור. את עדיין לא יודעת, לא, זה עדיין ההכשרה ב4 שנות לימוד בדיקור. עוד סטאז' לא מכשיר אותך לנהל את העסק. כן, אבל אתה אומר יותר מזה, לא רק ללמוד, אלא גם לקבל את הליווי. כי הליווי הוא זה שעוזר לך ביישום היומיומי. היישום היומיומי זה אחת הבעיות הרציניות. למדתי, השקעתי, אני יודעת פרפקט את התיאוריה. מהתיאוריה עד המעשה, יש כל כך הרבה חסמים בדרך, שהם ברובם מנטליים, שאתה אומר צריך את הליווי כדי לעבור את החסמים האלה. נכון, הליווי והעזרה. מישהו שיער לנו את הדרך, ומישהו שייתן לנו יד שאנחנו נופלים ולא תמיד מצליחים, אז צריך לקום, וצריך מישהו שיעזור, ומישהו שיפרגן, וייתן מישהו שיהיה משענת. בעל העסק תמיד, אין מצב שהעסק כל הזמן מתקדם למעלה. יש ירידות ונפילות ועליות, וצריך לתכנן מחדש, ולהמשיך להתקדם. ורוב האנשים אומרים, מה, ניתן 2,000 שקל למאמן אישי, ניתן 1,000 שקל לפה, 1,000 שקל, בקושי יש לי כסף, אז נכון, תיתן. לזה שווה לקחת הלוואה. כן. למשל, לקחת מאמן אישי, לקחת ליווי, לקחת ללמוד קורסים בשיווק ולקדם את העסק, זה שווה לקחת הלוואה. למה? כי השיפור בעסק יניב לנו יותר כסף שנוכל להחזיר את ההלוואה אחר כך. זאת אומרת, זה השקעה לצורך הכנסה. אבל להחליף את המאזדה של 2008 במאזדה של 2012 או 2013, זה לא נקרא לעזור לנו, נכון? הראו אותנו שאנחנו נוסעים באוטו חדש. ולזה לא הייתי לוקח הלוואה. זאת אומרת, לנתב את הכסף, הנוסחה הזאת של ניתוב הכסף למקומות הנכונים שיניבו לנו את ההכנסות, כן. בסופו של דבר, זה מה שאתה זה אומר. זה להשקיע בעצמנו, להשביח את עצמנו. להשביח את עצמנו בנושא של השיווק. יש איזה כלים פיננסיים שבעלי עסקים צריכים להיות מודעים להם ולא מודעים להם? יש הרבה, זו תוכנית שלמה לדבר על זה, כן. כמה תוכניות לדבר על, אבל כשאני, עכשיו על הנושא מדברים... הפיננסי. כן. אני אתן את הדבר המרכזי שאני חושב שלכל השקעה נחוץ, או כל השקעה צריכה שתהיה לה טווח, שיהיה ידוע מראש מתי אני רוצה לפגוש את הכסף. זאת אומרת, אם אני משקיע, הטעות המרכזית שרוב האנשים משקיעים את הכסף לטווחים קצרים. לדוגמה, בקופות גמל, קרנות השתלמות או ביטוח חיים. זה כסף שאנחנו נראה אותו בגיל הפרישה, נגיד גיל 65, okay. עוד עשרות שנים קדימה. במקרה שלי עשרות שנים, כן. אז נניח 20 שנה אנחנו נראה את הכסף. בזמן הזה שההשקעה עובדת, אנחנו לא יכולים למשוך אותו, ואנחנו לא יכולים להשפיע על מה שקורה בפנים. כן. Okay. ואנחנו צריכים לא להשקיע במצב סולידי. הרוב האנשים כל הזמן נמצאים במצב סולידי, במגננה. אבל מכיוון שאי אפשר להשקיע, להשפיע על ההשקעה, אי אפשר למשוך, לא נוכל למשוך את הכסף הזה פרט לפנסיה, צריך לתת לכסף לפרוח.
רגע, אז מה שאתה אומר זה בניגוד למחשבה של רוב האנשים שצריך להיות סולידי, אתה אומר שאם רוצים להשביח את הכסף, צריך להיות, להתפרע קצת, להתפרע במידה? צריך יותר להעיז, להעיז ולדעת מה הסיכון שאנחנו לוקחים על עצמנו. אבל לי אין מושג בכספים, מה אני עושה? דיברנו, יועצים. יועצים, יפה. יש אנשים ניטרליים שהתפקיד שלהם להיות יועץ. אוקיי. הוא אין לו ניגוד אינטרסים, הוא לא עובד, למשל, הוא לא עובד בחברת ביטוח מסוימת, הוא לא עובד בבנק מסוים, הוא יועץ פרטי, שאת באה אליו, משלמת לו את הסכום שהוא מבקש, וזה הייעוץ, או בוא נגיד, כל אגורה שתתני ליועץ פרטי, היא מצדיקה את עצמה פי אלפי מונים. יועץ פיננסי, אתה יועץ מבין. פיננסי mm-hmm. פרטי, או אנשים שהם עצמאיים בתחום, והם לא שכירים של איזשהו מוסד. הרי זה ברור שאם תלכי לבנק X, אז הוא יגיד לך, בואי תשקיע לפי בנק ש-X מתאים לו. ברור. אם תלכי לחברת ביטוח א', היא תכניס לך בהשקעה רק מוצרים של חברת ביטוח א', ברור. ואף פעם לא חברה. אז זה כבר מראש מובן שיש פה ניגוד אינטרסים. כן, כן. וכל ניגוד אינטרסים, אנחנו בתור צרכנים, תורה את מהפכת הסלולריים היום, מה שקורה. כן. זה ברור, זה נוגע לכל אחד. נכון. אז ככה גם אפשר לנהוג בחוכמה, בתחום ההשקעות, להתייעץ, שווה להתייעץ. ולדוגמה, מבחינתי, מה שהאוצר היה צריך לעשות, זה היה צריך לעשות טסט שנתי. לאוטו שעולה 20, 30 ו-100 אלף שקל, עושים טסט שנתי. בודקים בלמים, בודקים אורות, בודקים אגבים, בודקים כל מיני דברים שהם חיוניים לזה. כן. וגם לכל אזרח צריך לעשות טסט שנתי על החסכונות שלו. Mm-hmm. לראות אם זה מתאים לו, לראות אם הוא בגיל הנכון, מה המשקיע, מה רמת הסיכון, מה טווח ההשקעה. מה דמי הניהול שהוא משלם, צריך לעשות טסט שנתי, לבדוק את זה. אז אם המדינה לא עושה את זה, אתה אומר שאנחנו כבעלי עסקים ניקח את האחריות על עצמנו, כי זה חלק מהדברים. כן, למה אנשים לא עושים? כל הכלים קיימים בישראל. כי זה עולה כסף. לא, זה לא עולה כסף, כי אנשים, גם עולה כסף, אבל אנשים אומרים, אני לא מבין בזה. כן. נכון, אבל גם שמישהו יש כאבי שיניים והוא צריך טיפול שורש, הוא גם לא מבין בזה. אז הוא הולך לרופא שיניים. הוא הולך לרופא שיניים. עכשיו, אז מי שלא מבין את הכאב אחד של השן מרגישים, וזה אפילו מושך לאוזן והלאה, נכון? כן. אבל את הכאב אחד של החוסר בתבונה, בהשקעה הכספית, מתי רואים? לא, לא עכשיו, זה לא לוחץ עכשיו, זה רואים את זה בעוד שנים, אבל בעוד שנים זה יחרב יותר מהסתימת שורש. ואז שום יועץ לא יעזור. אי אפשר לחזור את הגלגל אחורנית. אז בעצם אם אני אסכם עכשיו, כי הזמן שלנו הולך ונגמר, אם אני אסכם עכשיו את מה שאמרת, אז כדי לדאוג לעתידנו הכלכלי, אנחנו היום צריכים להשקיע כסף בללמוד, בלהתייעץ, וזה כסף שאתה אומר, הוא יחזיר את עצמו, משום שמה שאנחנו נלמד, יעזור לנו להשביח את העסק שלנו ולהכניס יותר הכנסות. בדיוק, סיכמת. סיכמתי יפה? כן, כל הכבוד. טוב חבר'ה, אז זהו, להפסיק לחשוב על היום, על זה שאי אפשר לגמור את החודש, ולהתחיל לחשוב על איך אנחנו משקיעים, ללמוד איך להשביח את העסק שלנו בצורה כזו שייצר לנו הכנסות שיספיקו לנו גם לחיות עד גיל 120. כן. כן? תמיד מה איכות החיים שנחיה, כן, כמה... באיכות חיים טובה, כן, מסכימה, אני מסכימה טובה, מאוד. כן. אמיר דרורי, תודה רבה לך שהיית איתנו היום. בכיף, דקלה, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, להתראות כאן דקלה מור.